בפעם הראשונה בישראל, תערוכת הענק, עידן הקרח והדינוזאורים. עשרות דגמי דינוזאורים ענקיים, ממוטות ובעלי חיים מעידן הקרח. כולם זזים, מסתכלים ונשמעים. בואו להשתתף בחפירות ארכיאולוגיות, לצפות בסרט תלת ממד וליהנות מעוד המון חוויות לכל המשפחה. מ-1 ביולי, מוזיאון ארץ ישראל, תל אביב. עידן הקרח והדינוזאורים. לכרטיסים במחיר מיוחד, היכנסו לנאנה 10.